פרק ח. ויאמרו אליו איש אפרים, מה הדבר הזה עשית לנו, לבלתי קרות לנו, כי הלכת להילחם במדיין? ויריבון איתו בחוזקה. ויאמר עליהם, מה עשיתי עתה ככם? הלא טוב עוללות אפרים מבציר אבי עזר. בידכם נתן אלוהים את שרי מדיין, את עורב ואת זאב, ומה יכולתי עשות ככם? אז רפתה רוחם מעליו, בדברו הדבר הזה. ויבוא גדעון הירדנה, עובר הוא ושלוש מאות האיש אשר איתו עייפים ורודפים. ויאמר לאנשי סוכות, תנו נא כיכרות לחם לעם אשר ברגלי, כי עייפים הם, ואנוכי רודף אחרי זבח וצלמונע מלכי מדיין. ויאמר שרי סוכות, החף זבח וצלמונע עתה בידיך, כי ניתן לצבאך לחם. ויאמר גדעון, לכן בתת אדוני את זבח ואת צלמונע בידי, ודשתי את בשרכם, את קוצי המדבר ואת הברקנים. ויעל משם פנואל, וידבר עליהם כזאת, ויענו אותו אנשי פנואל, כאשר ענו אנשי סוכות. ויאמר גם לאנשי פנואל לאמור, בשובי ושלום את תוצאת המגדל הזה, וזבע וצלמונע בקרקור, ומחניהם עמם כחמשת עשר אלף. כל הנותרים מכל מחנה בני קדם והנופלים, 120,000 איש שולף חרב. ויעל גדעון דרך השכונה ואוהלים, מקדם לנובח ויגבה, ויחת המחנה, והמחנה היה בטח. וינוסו זבח וצלמונע, וירדוף אחריהם, וילכוד את שני מלכי מדיין, את זבח ואת צלמונע, וכל המחנה החריד. וישוב גדעון בן יואש מן המלחמה, מלמעלה החרס. וילכוד נער מאנשי סוכות וישאלהו, ויכתוב אליו את שרי סוכות ואת זקניה, 77 איש. ויבוא אל אנשי סוכות ויאמר, הנה זבח וצלמונע אשר חרפתם אותי לאמור, החף זבח וצלמונע עתה בידיך, כי ניתן לאנשיך היעפים לחם. ויקח את זקני העיר ואת קוצי המדבר ואת הברקונים, ויודע בהם את אנשי סוכות. ואת מגדל פנואל נתץ, ויהרוג את אנשי העיר. ויאמר אל זבח ואל צלמונע, איפה האנשים אשר הרגתם בתבור? ויאמרו, כמוך כמוהם, אחד כתואר בני המלך. ויאמר, אחי בני אמי הם, חי אדוני, לו החייתם אותם, לא הרגתי אתכם. ויאמר ליתר בכורו, קום, הרוג אותם. ולא שלף הנער חרבו, כי ירא, כי עודנו נער. ויאמר זבח וצלמונע, קום אתה ופגע בנו, כי חאיש גבורתו. ויקום גדעון ויהרוג את זבח ואת צלמונע, ויקח את הסהרונים אשר בצוורי גמליהם. ויאמרו איש ישראל אל גדעון, משול בנו גם אתה, גם בנך, גם בן בניך, כי הושעתנו מיד מדיין. ויאמר עליהם גדעון, לא אמשול אני בכם, ולא אמשול בני בכם, אדוני ימשול בכם. ויאמר עליהם גדעון, אש עלה מכם שאלה, ותנו לי איש נזם שללו,
כי נזמי זהב להם, כי ישמעאלים הם. ויאמרו נתון ניתן, ויפרסו את השמלה, וישליחו שמה איש נזם שללו. ויהי משקל נזמי הזהב אשר שאל 1,700 זהב לבד מן הסהרונים והנטיפות ובגדי הארגמן שעל מלכי מדיין, ולבד מן הענקות אשר בצוורי גמליהם. ויעש אותו גדעון לאפוד, ויצג אותו ועירו בעופרה, ויזנו כל ישראל אחריו שם, ויהי לגדעון ולביתו למוקש. ויקנע מדיין לפני בני ישראל, ולא יאספו לשאת ראשם, ותשקוט הארץ 40 שנה בימי גדעון. וילך ירובעל בן יואש וישב בביתו. ולגדעון היו 70 בנים, יוצאי ירחו, כי נשים רבות היו לו. ופילגשו אשר בשכם, ילדה לו גם היא בן, וישם את שמו אבי מלך. וימות גדעון בן יואש בשיבה טובה, ויקבר בקבר יואש אביו, בעופרה אבי העזרי. ויהי כאשר מת גדעון, וישובו בני ישראל, ויזנו אחרי הבעלים, וישימו להם בעל ברית לאלוהים. ולא זכרו בני ישראל את אדוני אלוהיהם, המציל אותם מיד כל אויביהם מסביב. ולא עשו חסד עם בית ירובעל גדעון ככל הטובה אשר עשה עם ישראל.